עם פרטים מלאים ותמונות, תעשיית שירותי המין פורחת בטלגרם. קבוצות יהודיות מציעות נשים בחלוקה לאזורים בארץ, ובקבוצות אחרות לקוחות משתפים ביקורות על ביקורים אצל נשים. קבוצה אחת משמשת ממש בית בושת וירטואלי, שמציע שירות לקוחות וגם מגייס נשים לעבודה בזנות. יש כל מיני שפנות שיום עושות מין. ואיך זה עובד? כאילו דרך הטלגרם? כן, אני שולח לך לקוח, את אומרת לי מתאים לך, לא מתאים לך. אתה כותב לי עליו? מי הוא, מה הוא וכאלה? ברור, הכל את מקבלת. ברמת התעודת זהות, איפה הוא עובד. אם קלטים אמיתיים, אז הם פגישה. זה הביטחון שלנו. הקבוצה פתוחה לכל אחד, והחברים בה יותר מ-12,000 איש. בכל יום מתפרסמות בתמונות ומספרי טלפון, וגם הזמנה למי שרוצה לעבוד תמורת סכומים מפתים. בין 1,000-1,500 שקל ניקח. כאילו 500 שקל לשנה, זה יוצא. שלוש שעות, בואו, קחתי לי מסעדה, קחתי לסרט. שידול לזנות הוא כמובן לא חוקי, והעונש על פרסום הודעות המשדלות לזנות הוא 3 שנות מאסר. אבל זה לא מפחיד את מי שמסתתר תחת מעטה אנונימיות. זה לא חוקי בעליל. מדינת ישראל אסרה את פרסום השידול לזנות. זה 5 שנים שידול לקטינים ו3 נשים לבגירים. ואנחנו באים ואומרים שזה בכל הפלטפורמות ובכל הרשתות. נכון שזה סמוי מהעין יותר, אבל יש היום טכנולוגיה, יש היום את האפשרות. משטרת ישראל חייבת להיכנס. דרישות הסף לעבודה קלות, צריך רק תמונה. אולי אפשר, יש לכי תמונה, בלי הפנים, כאילו עד הצבא. אבל שיהיה את הלוגו שלנו, ברגע שיהיה תמונה, נוכל לעלות איזה טקסט שתחיל לזוז. אנחנו שומעות כל כך הרבה פעמים על נשים שמספרות שהן בסוף נכנסו לזנות ההארדקור עם הסרסור דרך מודעות. רואים את המודעות האלה באינטרנט, רואים את המודעות האלה בוואטסאפ, בטלגרם, הרבה צעירות ברגע של מצוקה, עושות באמת גוגל הכי הכי פשוט, וככה נופלות לעולם שכולו תהום קשה. המלחמה באתרים המפרסמים שירותי מין הביאה קבוצות של לקוחות מין לרדת למחתרת. שם קל להם יותר להתנהל באנונימיות. בטלפון הפרטי של כל אחד, הגישה לשירותי מין הפכה לקלה מתמיד, בינתיים בלי שום פיקוח.